לא, אני אדבר חזק. מי שלא שומע, שיתקרב קדימה. טוב, עד לפני כמה שנים חייתי באזור סיליקון ואלי, ובימים הייתי עובד בהייטק. בלילות הייתה לי עבודה אחרת. אני מוזיקאי, אני פסנתרן, והייתי מופיע הרבה. אז רוב ההופעות שלי היו באזור סן פרנסיסקו, הייתי נוסע להופיע בסן פרנסיסקו, הייתי נוסע להופיע בווגאס, ב-LA. קיצור, הייתי נוסע הרבה. תחביא את זה, כי תקומים פעמיים זה... נו, הרווחת? תלוי. טוב. אז בא אליי חבר, אומר לי, חגי, תגיד, איך נערכים, מה המרחק בין LA לווגאס אני רוצה לנסוע? אז אמרתי לו, 200 מטר. 200 מטר? 200 מטר. מה 200 מטר? אז אמרתי לו, גם ככה אתה נוסע בלילה, כל משרות של המכונית שלך מראים, 200 מטר. אתה רואה עיקון, טעית. גשם, טעית. ווייז אומר מחמונה, טעית. אין בעיה, יאללה, שים גז דוך, תהנה. 200 מטר. ומה קורה אם אני עייף בנסיעה? אז תשתה אלכוהול, כאילו מה, תשתה קפה, או שתעצור במוטל, תשן, ותחזור לנסיעה. הרעיון הוא מאוד פשוט. אתה נוסע כל הזמן 200 מטר, אחרי 3 שעות אתה מאמין בעצמך ואתה מוצא את עצמך בווגאס. אז למה הסיפור הזה רלוונטי לכם? אם חלקכם יזמים, אז יש המון אתגרים בחייו של סטארט-אפ, ואנחנו היום לא חייבים שיהיה לנו את הידע ואת הכלים, איך עושים אקסיט, איך עושים M&A, איזה הנפקה עושים. היום אנחנו צריכים לדעת את הדברים שלנו 200 מטרים הקרובים. אם נעשה טעות ב-200 מטרים הקרובים, נתהפך, נמות, נתרסק. אם נעשה את העבודה עכשיו טובה, נגבש צוות טוב, נבין מה הטכנולוגיה, נבין מה זה גודל שוק, ננתח את הדברים שאנחנו צריכים לנתח בתחילת החיים, אז נגיע ל-200 מטרים הבאים, נגיע לתנופה, נגיע אחר כך לחממה אולי ל-JVP אפילו, אז כל פעם נתקדם בעוד 200 מטרים, ויום אחד יהיה לפנינו אקסיט, וגם הוא יהיה כולה 200 מטרים. אז שמי חגי ידידיה, ואני הולך להציג לכם את הסיפור, בין היתר את הסיפור שלי. אני יזם סדרתי, גייסתי עד היום במספר הזדמנויות כמה מיליוני דולרים. בין היתר גייסתי מהמדען הראשי, מאבי, גם מאבי. מהמדען הראשי. טוב, גייסנו גם ממפת, ממערכת הביטחון. כמו שאמרתי, אני גם מוזיקאי ופסנתרן, ובשבילכם אני מרצה. אפרופו מרצה, בתחילת השבוע הצגתי ב-TED 8200 בגלילות, באירוע סגור של מערכת הביטחון, וזה היה מאוד טוב, כי הבאתי חלק מהמצגת פשוט לפה, עם קצת התאמות ככה, בשביל הכיף. אז היום אנחנו הולכים לדבר על דבר אחד שהוא מאוד חשוב, שזה דינמיות. דיברנו על זה, להיות קשוב לכביש, יורד גשם, יש שיקול, מה קורה שם, להבין איך נראים ה-200 מטרים הבאים, להגיב למה שקורה בדרך שלנו, ולעשות את ההתאמות. זה אחלה דרך חיים, אבל זה הכרחי בשבילכם כיזמים. כי מה שהולך לפניכם בתור יזמים, זה לא שעשיתם מלא אקסיטים, זה לא שזה הסטארט-אפ העשירי שלכם ואתם כבר מכירים את כל הדרך, זה זה שאתם צריכים כל הזמן ללמוד, לרכוש עוד ידע, להיות מאוד קשובים וליישם את הידע הזה, לפעול על פי הידע הזו, להיות דינמיים בהתנהגות. נראה דינמיות מוצרית, איך בחיים שלי כיזם התחלנו למוצר אחד, המשכנו למוצר אחר, הגענו למקום החיובי שהגענו אליו בזכות הרבה מאוד דינמיות של תהליכים. למשל, התחלנו בתור משהו אחד, הפכנו להיות משהו אחר, להבין מי אנחנו נהיים, מה משתנה בסביבת המקרו, מה משתנה בתוכנו, להבין מתי מה החוזקות שלנו, מה החולשות שלנו, מתי אני רואה שיש לי כביש פתוח ואני ככה במוד טוב, לוחץ על הגז, מפציץ, נהנה מוזיקה טובה, ומתי אני חושב שאולי יהיה לי קצת עייף ועדיף לי לקחת מעקף, להוריד את המהירות, מתי זה נקודת חולשה שלי ואני לא רוצה להיכנס ראש בקיר, וכמובן אלוהים ו12 הדיברות. זה מאוד חשוב. אוקיי, הסטארט-אפ שלי הוא לא בעולם האפליקציה, אנחנו גם לא בעולם אתרי האינטרנט. אחד התחומים לדעתי הכי סקסיים בתעשיית ההון סיכון בישראל היום, זה תוכנה בסייבר סקיוריטי ל-Large Enterprise. אחד הדברים שפחות אוהבים בארץ זה סטארט-אפים של חומרה, מכיוון שאנחנו סטארט-אפ מאוד קשור, אז אנחנו בעולם החומרה. לא, אנחנו בעולם התוכנה והחומרה. אנחנו בעיקר תוכנה, ואנחנו כל הזמן קשובים לפידבקים שנותנים לנו הקרנות הון סיכון, והלקוחות, והמשקיעים. נגיע לזה עוד מעט. אז התחלנו בתור סטארט-אפ. אני הלכתי לאקדמיה לסטארט-אפים, ולימדו אותי איך מקימים סטארט-אפ טוב. אמרו לי, אתה צריך מודל עסקי טוב, go to market plan. יכול להמשיך, זה בעיית חומרה, לא תוכנה.
אז לימדו אותי באקדמיה לסטארט-אפים איך אנחנו צריכים צוות תותח, אנחנו צריכים מלא דברים. אז היה לי צ'קבוקס, ככה באקדמיה הביאו לי דף, עשיתי וי על כולם. נכבה זה, אנחנו ממשיכים להימצקת. ואמרתי מעולה, עכשיו יש לי סטארט-אפ מעולה, אנחנו יודעים את כל הדברים שמשקיעים רוצים, עשינו עליהם וי, נלך להשקיע, נלך לגייס. אז ברור שהשקיעו בנו. לא, באנו לקרנות הון סיכון, ואמרו לנו, אתה לא סקסי. אז אמרתי להם, מה זה אתה לא סקסי? אני לא זוכר באקדמיה לסטארט-אפים שלימדו אותי מה זה סקסי. זה משהו שהוא מאוד חשוב, כי לא מדברים על זה בתעשייה שלנו, אבל זה מאוד חשוב שאנחנו מקימים סטארט-אפ, שנבין מה זה האקוסיסטם שאנחנו עובדים בו, מה הקריטריונים בין השורות שיש לנו. אז אחד הדוגמאות, אמר לי חבר שותף בקרן הון סיכון גדולה, אמר לי, תשמע, גם אם תמצא עכשיו נייר טואלט, עם פטנט, עם שוק של מיליארדים, לא משנה מה ילך שם, אני לא משקיע בך, למה? לא בא לי נייר טואלט. בא לי יזם עם דמעות בעיניים, שהמציא סטארט-אפ טכנולוגי למניעה של פדופיליה באינטרנט. סטארט-אפ מציל חיים. אמר לי, אף אחד לא הסכים להשקיע בי. למה? כי אף אחד לא רצה להיות משוייך לפדופיליה. משקיעים אמרו לי, אנחנו לא רוצים כאילו להיות בתחום הזה. אוקיי, אז זה לא משהו שלומדים אותו באקדמיה לסטארט-אפים, לומדים אותו בחיים האמיתיים. כדי לגייס כסף, אנחנו צריכים להיות סקסים. אם משקיע בנו אנג'ל, הוא כנראה יהיה חלק מהחברה שלנו. אם משקיע בנו VC, הוא כנראה יהיה מעורב בצורה כזו או אחרת, או דירקטור, או אדוויזור פעיל, או איזשהו משהו. ולכן, מכיוון שיש פה משויכות של נתח חיים של משקיע, יש פה מעורבות רגשית, והוא רוצה להשקיע במה שכיף לו להשקיע, במה שנותן ערך מוסף, במה שהוא ירצה ללוות ולהתעסק איתו. אז יש כל מיני דרכים לקחת סטארט-אפ שהוא לא סקסי, ולהפוך אותו לסקסי. ויש דבר נוסף שאפשר לעשות, זה ללכת למדען הראשי. המדען הראשי לא בוחן אלמנטים של סקסיות, הוא הרבה יותר קר בבחינה שלו, האם אתה סטארט-אפ טוב או לא טוב. כמו שאבי אמר, יש למדען הראשי קריטריונים שונים מלרוב תעשיית ההון סיכון. כשאנחנו הגשנו למדען, היו 4 חממות טכנולוגיות שנתנו לנו טרם שיטס, אנחנו לא הלכנו איתן, והבאנו כסף מקרן המו"פ, מקרן סייבר ומקרן מימד. מספר מיליוני דולרים בסך הכל שהבאנו, ב100% תקציב. יש כל מיני מסוגלים נוספים במדען הראשי. וזה אופי של דבר. למה? כי החוויה שלנו, התקציב, הדינמיות שדיברתי עליה קודם, הביאה אותנו מחברה שיש לה רעיון, וצוות טוב, וכל מה שהיה לנו ברשימת הסטארט-אפ התותח, להמציא מערכת מחיקות מדהימה. אני באתי לארץ מהסיליקון ואלי, עבדתי שם עם גוגל, עבדתי עם מטרופוליס, עבדתי עם סטייט אוף נבדה, עבדתי עם אקאונטים ענקיים בתעשייה הזאת, ידעתי מה הצרכים, ידעתי מה החלון הזדמנויות בתעשייה הזו בתור מישהו שהיה מומחה ודיבר בכנסים בינלאומיים בארצות הברית בתחום, והמצאתי פתרון, אבל משהו עדיין היה חסר. אז הלכתי לצ'ארלס, וצ'ארלס הוא אחראי סייבר של סיטי גרופ העולמית, נפגשנו, יש לו תקציב של $300 מיליון, ויצאתי מהפגישה איתו ככה עם עוד גירושים, כי מאז שהייתי בסיליקון ואלי, ועד שגייסתי כסף, ועד שהתחלנו לפעול, ועד שלקח כמה ימים, ויצאנו מהפגישה איתו אחר כך עם משהו שהוביל למערכת הקטנה והיפה הזאת. יש פה מדפסת מדבקות פצפונת, זה גודל של פלאפון, זה המערכת, אם ראיתם קודם כזו מערכת ענקית. ייצרנו משהו שהוא הרבה יותר תואם את מה שזיהינו אותו בתור הצרכים החדשים של השוק, ועדיין משהו לא הצליח. אז אנחנו אמרנו, מכיוון שיש לנו כבר דינמיות של תהליכים, התחלנו מסטארט-אפ קטן ומסכן, והפכנו מסטארט-אפ לא סקסי לסטארט-אפ אולי קצת יותר סקסי, הפכנו את סטארט-אפ הרבה יותר מעניין, הבאנו לצוות שלנו למשל דני קליין. דני קליין היה VP Operations במספר חברות שעשו אקזיטים, בין היתר הוא הביא את אורקיט מחברה שמוכרת באפס כסף, לחברה שעושה תפעול של $150 מיליון בשנה מחירות. הבאנו את יהודה בינדר שעשה כמה אקזיטים, הוא היה בכיר בהתחלה בצוללות, אחר כך באינדיגו, הקים את co-founder באורקיט, היה פאונדר ו-CEO של סרקונט, ועשה שם אקזיט פטנטים יפה, הוא אחד הממציאים הכי גדולים בעולם, וזה איזושהי מכירת פטנט שהייתה לו לפני תקופה. אז אני לא בא לספר לכם איזה צוות יפה יש לי, תראו לכם אין. אני בא לספר על התהליך שהתחלתי בתור מישהו שגיבש צוות ראשוני שהיה טוב, והפך את זה לצוות שאתמול הייתי בפגישה עם VC, וה-VC אמר לנו, תשמע חגי, היינו 3 אנשים, נדיר שאני פוגש סטארט-אפ עם כזה צוות איכותי. זה לא דבר שאני רואה כל יום, אבל זה לא צוות שהתחיל מאפס, זה צוות שהתחיל כפונקציה של תהליך, כפונקציה של חברה שנבנתה בזכות המדען הראשי. בלי המדען הראשי לא היינו יכולים להתחיל בכלל, זה מה שהתניע אותנו, ובאמצעות זה יכולנו ליצור כל מיני תהליכים, להפוך להיות
ישות, כבר זה לא יזם, זו חברה בעם שיש לה איזשהו following, יש שם איזושהי אמונה, אנשים ראו execution, ראו תוצאות, ראו פגישות עם בכירים, זה יצר משהו אצל אנשים. זה יצר משהו, הביא אותנו לצוות טוב, והביא אותנו לדינמיות של מוצר. אבל חגי, שנייה, אתה מסכים איתי שכל אחד שיש לו רעיון, לא מיד יכול להביא את יהודה בינדר או את האנשים... נכון, גם לנו זה לקח שנתיים. מה? בסדר. אבל מה קורה למישהו אתה מוצא את עצמך שיש להם רעיון בסטארט-אפ? יש להם תנופה, שיתחילו עם תנופה, ימשיכו עם חממה. אוקיי, או ימשיכו עם, יש מסלול שנקרא חברה מתחילה או חברה צעירה במדען הראשי, אם לא רוצים חממה דווקא. זה דורש הון עצמי כמובן, וזה בסדר, או שתביאו הון עצמי או שתלכו למשקיע שישלים את זה, או אנג'ל או חממה או משהו, אבל התהליך הזה של להתחיל מיזם קטן בתחילת דרכו ליהודה בינדר שמתחבר אליך בצוות, זה תהליך, הוא לוקח זמן, הוא לוקח גם כמה מיליוני שקלים בדרך הזאת, אבל זה בדיוק התהליך שאתם צריכים לעשות אותו. להתחיל מלהיות יזם, להתגבש ב-200 מטרים הראשונים, מה המודל העסקי, מה המוצר, מה הטכנולוגיה, מה השוק רוצה, להיות מסוגלים להביא מתנופה כמה גרושים כדי לגבש את זה יותר טוב, אחר כך להגיע לך ממש, תביא 2 מיליון שקל או 2.5 מיליון שקל, ומשם להפוך להיות ישות שהיא הרבה יותר מעניינת ואטרקטיבית. אני אתייחס לזה בקצרה אפילו שזה לא חלק מההרצאה. סטארט-אפים ישראלים יודעים לפתח טכנולוגיה, ואז הם נופלים עם הטכנולוגיה שלהם. אז מה זה עזר לנו שפיתחנו יופי של טכנולוגיה? זה לא מעניין. אוקיי, סטארט-אפ מגיע לקרן הון סיכון, יופי של טכנולוגיה, אין מה לעשות עם זה. יש סיכון טכנולוגי שזה בכלל זוועה, אבל אחרי שפתרנו את הסיכון הטכנולוגי, מה עשינו עם זה? שום דבר. סטארט-אפ צריך להבין שמהיום הראשון, ותכף אני אגיע לזה עם צ'ארלס, הוא צריך להיפגש עם הלקוחות שלו, עם הלקוחות הפוטנציאליים, להגיע לגיוס כסף עם הוכחת שוק. יש לי 3 לקוחות פוטנציאליים, אחד מוביל שוק אמריקאי, אחד מוביל שוק ישראלי, אחד בכלל בתחום אחר. זה נותן איזושהי אינדיקציה שיש פה שוק גדול. הנה יש לי מפיץ שרוצה את המוצר שלי, הוא דיבר על זה, הוא ייתן לי LOI, הוא יגיד לך את זה בטלפון. למשל, מערכת הביטחון לא מוכנה להגיד כלום בכתב, אבל כשהתקשרו משקיעים שלנו למערכת ביטחון, הם קיבלו פידבק מאוד חיובי על מה שאנחנו עושים. אז יש פה בעצם תהליך שאנחנו בונים את עצמנו, ואנחנו כל הזמן צריכים להבין שאם יום אחד המטרה שלנו הייתה להמציא טכנולוגיה, מחר המטרה שלנו זה למצוא לקוח פוטנציאלי, מחרתיים זה להשיג LOI או להשיג מפיץ, ואם כל הזמן נהיה קשובים למשקיעים, למנטורים, למי שמוביל אותנו, אז אנחנו נקים את עצמנו, נעדכן את היעדים שלנו, ונגיע למקומות שאחר כך אנשים תותחים רוצים להיות חלק מאיתנו. הם רואים איך אנחנו עושים תהליך יפה, הם מלווים אותנו. אגב, אני אתייחס לזה עוד מילה אחת. את יהודה הכרתי לפני 3 שנים. הייתה תחרות סטארט-אפים שעשו במועדון הבוגרים של אוניברסיטת תל אביב. זה נקרא שילובים, התחרות הייתה נקראת דולפינים או איזה משהו. הגענו לגמר, הצגנו, יהודה היה... אתה לא היית אחד, היה שם מישהו מהמדען, זה לא היית אתה, אבל מישהו שאחל תחום תקשורת במדען. סליחה שאני, טוב, זה היה לפני כבר כמה שנים. אז יהודה היה אחד השופטים, וככה הכרנו. על בסיס זה שהשופט בתחרות שאנחנו הצגנו, הייתה התרשמות, והוא ליווה את הסטארט-אפ במשך 2 כיועץ. כל פעם היה בא ונותן מזמנו או בתשלום או מטוב לב. אוקיי, יום אחד האנשים שמלווים אותנו כיועצים, לומדים לרכוש אמון כלפינו, לסמוך עלינו, להאמין בנו, לאהוב אותנו, לאהוב לעבוד איתנו, ואז אפשר למנף את זה למקומות הרבה יותר טובים. אז כן, זה תהליך, זה לא בא ברגע, אבל זה הזמן שלנו לבנות את התהליכים האלה. לבוא לכנס, להכיר אחד את השני. אז הנה, אנחנו נפגשנו עם כל מיני לקוחות ועם כל מיני זה, וראינו שהמחיקות שלנו לא כזה סקסי, וקצת קשה עם זה, ומשהו שם היה, לא יודע. אז אחת הפגישות הייתה עם מערכת הביטחון, ויצאנו מהפגישה הזו עם אחלה בריינסטורמינג, שהביא אותנו להמציא דרייב-אין. אז הרעיון של מה שאנחנו עושים היום הוא כזה. באינטרנט יש מלא וירוסים שתוקפים את הרשת הארגונית דרך הפיירוול. הפיירוול עושה, יש לנו 4 קווי תקשורת בסרטוט הזה, אז הוא בולם אחד מהם. חלק מהווירוסים הגיעו לרשת הארגונית, לווינדוס, ובווינדוס הם תוקפים את המערכת, ויש לו ווינדוס אנטי-וירוסים. אז הם מגינים על הרם ועל טבלת הקבצים, והיום זה הנחת מוצא של כל גוף שיש לו וירוסים ברם, יש לו וירוסים בקבצים, ואין לו שום דרך להיות מוגן הרמטית, אין מה לעשות. מה שקרה, לאחרונה, רכיבים במחשב שלנו, כמו כרטיס רשת, כמו דיסק, כמו ראוטר, הפכו להיות מחשבים בעצמם. עכשיו, מה יש למחשב? יש לו רם, יש לו CPU, יש לו זיכרון, יש לו פירמוור, יש לו מערכת הפעלה, ולמערכת הפעלה יש וירוסים. אז פעם וירוסים היו תוקפים לנו את הווינדוס, והיום יש וירוסים שעוזבים את עולם הווינדוס ותוקפים את הדיסק. אוקיי? לעולם הדיסק אין שום הגנה היום, הוא חשוף לגמרי. אוקיי, וירוס שבא ומשנה את הפירמוור של הדיסק, עושה את זה בקלי קלות, והוא ישתלט לכם על הדיסק, הוא יכול לעשות מניפולציה למידע, הוא יכול למחוק את המידע, הוא יכול להשמיד את הדיסק,
בדומה לאיך שסטאקסנט השמיד צנטריפוגות, הוא משנה את המהירות סיבוב, מכבה מדליק, משנה מהירות סיבוב, והלך עד תוך שבועיים. אוקיי, וזה השמדה פיזית, יש מקרים של